הוצאתי אותה, זה יום שישי, שמתי בושם, כדי לא לצאת טיפשי, התחלנו להתמזמז, יוריד את מכנסיי, אבל אז הדלקתי טלוויזיה, וזה פחות או יותר הזמן שהיא הלכה, בגיל 36 שונאים אותך, עדיין מעדיף תערות בנטפליקס, אולי זה סוג של ADD, חבריי אומרים שאת נהג בגילי, מה גילי הוא שוב, מה גילי הוא שוב. מאוחר יותר, בנסיעה הביתה, התקשרתי לאימא שלה, ממספר חסוי, אמרתי שאני שוטר, ושבעלה בכלא, ביצע מעשה סדום בקטין, אני לא המצאתי את זה. ואז מאיזושהי סיבה היא נתקעה לי, בגיל 36 שונאים אותי, עדיין בקטע של מתיחות טלפוניות, מי עושה את זה בכלל? חבריי אומרים שתנהג בגילי, מה גילי הוא שוב? מה גילי הוא שוב? וזה פחות או יותר הזמן שהיא הלכה בגיל 36 שונאים אותך עדיין שומע שירים מהתיכון מה זה לבעיה שלי? חבריי אומרים שתנהג בגילי מה גילי הוא שוב ופחות או יותר אז היא גם נפרדה ממני לא צריך לקחת את החיים בקטע רציני עם עוד שנים רבות להתמסד למה שתרצה זאת בשבילי? לעולם לא אתנהג בהתאם לגילי מה גילי הוא שוב? מה גילי הוא שוב? יש פה מסר. מגיע לי הוא שוב.